מזל טוב, עופר ושמעון מתחתנים, איפה הידיים שלכם? כן, זה הזמן שלא כולנו חיכינו, ציפינו וייחלנו לראות אותם כאן מתחת החופה כחתן וכלה, אבל זה לא להרבה זמן, כי עוד מעט תהפכו לבעל ואישה. כולנו באנו עם מרחקים, לאחל לכם היום הרבה אושר, הרבה שמחה, הרבה מזל טוב. באנו להתפלל כולנו שהאושר שיש לכם היום, ההתרגשות שעופפת אתכם היום, השמחה, המזל הטוב שיש לכם היום, ירדוף וימשיך איתכם לאורך כל ימי חייכם. כל יום תקומו בחיוך, תשנו בחיוך, שנה, עד 120, כל יום בחיים. מזל טוב! אמן ואמן. חתן יקר, ברגע זה אני מברך את ברכות הקידושים. אני מבקש לכוון לצאת ידי חובה, להקשיב לברכות, לענות אמן בסוף כל ברכה. בבקשה. שמע ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן יקר, בבקשה לשתות מהיין. אמא של הכלה לתת הכלה לשתות.